مخان. לא רואה כלום, אלון. אני מקווה שהוא בתוך התמונה. אני לא רואה כלום. כל סרטון אתה אומר שאתה לא רואה כלום. בדיוק נגמר לי 10 מילה, בדיוק בזמן. יאללה, איפה אתה סוגר? פה? כן, בסטופ. כן, 5,000 נגמר. אין סון, אז אתה... תראה אם סגרתי, לא יודע. פיוז'ן, כן. אה, זה הפיוז'ן? לא סגרתי.